בטח שמעתם או אתם מכירים את הסיפור על הנערה שנאנסה ונזרקה בשולי הדרך. מגיע לשם בחור ואומר, אוי תודה, איזה מזל, סוף סוף בן אדם נורמלי, אתה יכול לעזור לי, ברגע זה אנסו אותי והמצב שלי מאוד קשה, אתה יכול לעזור לי? ואז הוא אומר לה, גברתי, זה לא היום שלך, ואונס אותה שוב. בחברה טראומטית כזאת אנחנו לא יכולים להמשיך להתקיים. בחברה עם מודעות, נאורות, שבה אנשים עובדים על עצמם ולא פועלים מתוך חוסר ביטחון, ולצד מודעות מוגברת ונאורות לא נטאטא את הפחדים שלנו ולא נהיה חברה כזאת. כמובן שאי אפשר לבצע מעשה זממה באנשים כאשר כולם צופים בך, בטח לא כשהחוק והמסגרת החברתית נמצאת מול העיניים שלך. ואני מצפה מכל אחד ואחד מאיתנו שנעשה יותר טוב ממה שאנחנו יכולים בדרך כלל, ונתעלם מעל היצר הרע, מעל התאוות, מעל הסטיות. אמרתי, אפשר לשבת, לכתוב, לדבר, לשבת עם פסיכולוג, לשבת בתרפיות, דיינטיקה, סנטולוגיה וכדומה, בכל שיטה שהיא, ולאבד את הנתונים הטראומטיים שעברתם ועשו לכם. מרגע שאתם עושים לאחרים דברים ואתם יוצרים התנהגות כזאת מסוכנת לאחרים, אתם מביאים על עצמכם עוד קלון, ואתם עשויים לשבת ולמצוא את עצמכם ללא חירות, בתוך מאסר, בתוך תנאים לא חולמים ולא ישרים. לכן אני מבקש ומבצע את זה באופן עצמי. המון דברים שעוברים לי בראש וכאלה אני כותב ואחר כך משליך ואני משתף ואחר כך מעביר את זה הלאה. המון אנשים שמעו אותי מדבר בכל מיני מסגרות על כל מיני דברים שהם רלוונטיים יותר או רלוונטיים פחות, אבל יש פער עצום בין מעשים לבין כוונות, לבין מחשבות, לבין מילים של בן אדם. ואבא לא נעצור אנשים על זה שהם עושים ועוסקים בתרפיה ובטיפול ומשתפים בכל מיני סטיות אונס וכל מיני רעיונות אלימים, סדיזם וסדומזו ועד פדופיליה וכולי. הפער בין לנקות אדם, לשחרר אותו ולהפוך אותו לאדם נקי שיחזור למוטב וישרת בחברה שלנו בצורה יוצאת מן הכלל, לעומת אדם שבאמת הולך ובסוף עושה את השטויות שבאמת עוברות לו בראש, הוא פער עצום. ולכן אני עושה את השיחה הזאת איתכם בצורה שבה אדם יכול לאבד את הנתונים ולעבור על דברים שהוא עבר ולנקות את האירועים שהוא עבר ושעשו לו נזק נפשי וגרמו לו לאבד את העשתונות עד לחשיבה לא רציונלית וכזאת שפוגעת בסביבה שלו. ולכן זה מאוד מטריד. מכאן שיצרתי את הערוץ הזה על מנת שנוכל לפעול בתיאום איש באשר הוא, באופן פרטי וכמו גם באופן קבוצתי. התוכנית הזאת שאני מנהל ביוטיוב היא איננה בפרט לגורמים מסוימים או כאלה שנדרש טיפול או במצבים מניים או פסיכוטיים או לא רציונליים או נוירוטיים. לכל אדם, גם במצב של התפתחות מאוד גבוהה, זה מקום נהדר להתפתח עוד ולהתאמן ולשוב לערוץ ולהתאמן עוד ועוד. אימון מלשון לאמן את האמונה, ואנחנו מאמנים את האמונה שלנו להיות טובה, ישרה, שקופה, הוגנת, הולמת את מי שאנחנו בתרבות שלנו ב-2020. אנחנו חווים תקופה מאוד מאתגרת בשביל מדינת ישראל. המון אנשים וגם קורונה עושים נזק לדמוקרטיה, כמו שתי הבנימינים, גנץ ונתניהו, ששניהם בעיניי נוכלים ונחלו כישלון לאורך כל הקריירה שלהם. ראינו לאן הם הובילו ומה יצא מהם, ואנשים אחד בפה אחד בלב לא יכולים לנהל את המדינה ולא ינהלו את המדינה לעולם. ואני את ילדיי כמובן לא אפקיד ברשות הצבא שעומד ברשותו מנהיג שהוא אדם עם פשעים או שאדם שאין לו מילה ואינטגריטי ויושרה לעמוד במה שהוא מבטיח, גם אם זה אומר שמדינת ישראל צריכה לעבור בחירות רביעיות. יש אג'נדה ויש להתמיד בה ויש להיות אדם ישר ועקבי. כאשר אדם מזגזג איך שנוח לו, אני לא אשלח את הילדים שלי לזגזוגיאדה הזאת. זגזג את עצמך מכאן לעולם הבא. אם רק רצית להחתים את האצבע ולהגיד אני הייתי ראש ממשלה שלכם ולהשאיר כזאת מורשת
חסרת ערכים, חסרת יושר, חסרת הגינות כלפי המצביעים שלך מר גנץ, אז תבורך. אני עומד כיום מאחורי יאיר לפיד, באמת שמעתי אותו נואם כמה פעמים והתרשמתי, ואני חושב שהוא מנהיג הרבה יותר הולם את מדינת ישראל, ארץ הקודש וערכיה. כל משפחת השקשוקה הזאת וכל מי שעושה מכרז למדינה והפוליטיקה שלה, זה רק לנצל את המדינה הזאת שהיא צעירה בת 70 שנה, בהתהוותה, מתפתחת ועוד עושה צעדים מאוד יפים ומרשימים מול מדינות שקיימות המון מאות בשנים כבר לפנינו, עם תשתיות תת-קרקעיות ותשתיות שניתן לראות אותן, ובכל זאת גם שם יש אנדלמוסיה וכאוס. אנחנו כאן והערוץ הזה פתוח כדי ליישב את הסוגיות האלה, כדי לדבר על טבעונות וכדי להוביל קדמה טכנולוגית ומחשבתית בכל דרך אפשרית. כאמור, יכולתי לעשות את זה גם ללא שיתופים מתוך ספרים, אבל החלטתי לקחת את זה לאקסטרה מייל, את הצעד הנוסף, את המסע שלי ליום הבא, ולהפוך את זה למסגרת עבודה שכרגע היא לא רווחית, ובאמת אתם יכולים לשאול, וגם אני שואל, איך אני קם כל בוקר לערוץ שיש לו צופה אחד או שניים וממשיך עם אמביציה ומחייך ומתלהב כאשר אין לנו הרבה תמיכה. ובניגוד להמון דברים שטחיים, הרי ברור שבור ועם הארץ, דברים עממיים נתפסים יותר בקלות אצל רוב האנשים שמבינים שפה עממית, אבל אל תשכחו שהמחויבות של אלה שמבינים את מה שאני אומר ואת מה שאני מנסה להתוות כמתווה ראשי לאורך הדרך ברמת הטבעונות, ולא אכלה כל מוציא דם ופסוקים מהתורה, ומאפשר לכם באמת במה אמיתית להתפתחות אישית ולמצוינות אמיתית, קרקע פוריה מלאה דשן לכל אחד שיכול להתפתח ולצמוח. מגיעה הזדמנות שווה לשמוע את הדברים ולהתאמן על האמונה שלו אצלנו בבית הכושר הזה ובחדר הכושר הזה, שאני מטפח לא רק את עצמי אלא גם את הסביבה ואת הזולת. ומבחינתי המין האנושי הוא ערכי, הוא חשוב, ויש להשקיע ולטפח גם בימים שבהם לא רואים התוצאות. יש סיפור מאוד יפה על בוטניקה, למי שלא מכיר, בעולם הצמחים, על עצי במבוק שלוקח להם קרוב ל10 שנים עד שהם מתחילים להצמיח וממש לגדול, ומרגע שהם בצבצים הם הופכים לעצים עצומים שמניבים המון תשואה לאנשים שמגדלים אותם. לכן אנשים מעדיפים להשקיע בדברים שמהר מאוד רואים ניצנים, אבל גם מהר מאוד הם נעלמים. אז הערוץ שלי לא ערוץ שבו השפה היא עממית, ואני לא מכוון לקהל הרחב בצורה כזאת. אני מכוון לקהל הרחב ברמה שאני מאמין ביכולת ובמסוגלות של אנשים להיאחז ולהבין את הפרטים ואת המילים הנאמרות. אני מביא כמובן מילון מונחים ומסביר ומשקיע ונותן את הנשמה, ואני מצפה בהתאם לזה שאתם בתור שותפים למסע שלי תרימו את הכפפה, ובמקום להגיד לגברת לא, זה לא היום שלך, כי גם בן אדם הזה הולך לבצע בה את צממו, תהיו אנשים הגונים ותשתלטו על היצרים שלכם ותעבדו על עצמכם יום וליל כמו שכל בן אדם צריך לעשות בדרך חייו עד היום האחרון. אנחנו לא חייבים למות חולים עם כל מיני טראומות ואומללות וסבל וכעס ובלבול. אנחנו יכולים למות ולעזוב את העולם הזה עם נכסים והרבה אנשים שאוהבים אותנו, שתרמנו להם כדוגמה אישית, כהשראה, ונתנו להם הזדמנות בחיים להיות מי שהם באמת, להיות אותנטיים, לקבל את עצמם ואהבת לרעך, ולהשאיר אחרינו נכסים ולמות בריאים ואנושיים ואוהבים, ובאמת בעידן תחיית מתים לפי התורה הקדושה שלנו אנחנו נחזיר אנשים לחיים, וכדאי מאוד שיהיה תשתית שתבקש מכל אחד מאיתנו לעשות את המקסימום ולא את המינימום, כמו שאני רואה מרוב האנשים ברמה הפוטנציאלית שהם מציגים לראווה המון יכולת והמון אמביציה והמון רצון וכוונה טובה, אבל בפרקטיקה אנחנו רואים שיש פער גדול בין הרציונל שהם אמרו
על עצמם לבין מה שבאמת קורה. וההיתר הזה הוא היתר של ידע והתנסויות. זאת אומרת, על מנת שאדם יוכל באמת להביא תועלת, הוא צריך גם זמן, בגרות, experience, ניסיון, התנסויות בחיים האמיתיים ומחקר אמיתי במה שאנחנו קוראים לו סוציולוגיה, פסיכולוגיה, בהיבטים של הזולת ואיך הזולת מגיב ומה מעניין את הזולת ואיך אפשר לעזור לזולת, ובדרך הזאת למצוא את הצורך ואת מה שנדרש ולשים את זה במקום, גם אם האתגר הוא לפעמים להיות רובין הוד ולגנוב מהעשירים ולהעביר לעניים, מאלה שעושים מזה כסף רב ומצליחים ונהנים מזה, וזה לא סוד, כל אחד יכול לעשות את הדרך הזאת, זה פשוט דורש מאיתנו זמן, השקעה ועבודה עצמית, אנליזיה, ניתוח פסיכולוגי של המצב ועבודה מול דפים וספרים, וזאת מהות החיים. חברים, באנו לעבוד ובאנו להשקיע, זה נקרא עולם העבודה, והעולם הקדוש יותר נקרא עולם היצירה. אנחנו כרגע לא בעולם היצירה, אנחנו כרגע בעולם העשייה, וכל יום אנחנו עושים דברים, ועל מנת שהדברים ישתפרו ויהיו יותר טובים למען דורות ההמשך ודורות העתיד ולמעננו ולמען ההווה שלנו, עלינו לעשות את המרב ולא את המינימום. וזו דרישה מאוד יפה שאני מאוד גאה לעמוד ולבקש אותה מכל אחד מכם, כאמור, להיות טבעוני ולא לטפח את המשחטות האלה ואת העסקים הלא נקיים האלה שיוצרים סבל וטראומות ואלימות בעבור אחרים. אנשים יעשו הכל בשביל כסף והישרדות. זה לא אומר שזאת הדרך, וזה גם לא אומר שזה יהיה המחר שלנו. זה אומר שהמין האנושי היה שם, עבר שם, והתקן את המעשים האלה בדרך כזו או אחרת, ואני כאן כדי להיות מי שיעזור לדבר הזה לקרוא ולהתרחש במציאות. תודה על ההקשבה. אלה היו 12 דקות נפלאות של האני מאמין שלי. תשתתפו איתי ויאללה, בואו נעשה את זה ביחד חברים. תנו אגרוף, כולם למען אחד ואחד למען כולם. ייי!